שלום, שלום, בוקר טוב. כמה טוב להיות ביחד, למרות שהמצבים לא כזה נותנים לנו להיות ביחד פיזית, אבל אנחנו ביחד ברוח ובלב. זה יהיה מאוד מעניין את מה שהולכים לעשות היום. למה? כי אני מאמין שיש מין מקדשים כאלה שאנחנו הולכים לעשות ברחבי העיר. כלומר, אם זה ברמות, אם אתם, לא יודע, בשכונת ג', בשכונת ה', א', ב', בכל מיני מקומות שיש משפחות ששייכים לקהילת נחלת ישוע, אנחנו מברכים אתכם, אנחנו אוהבים אתכם, אבל אנחנו נעלה רוח של הלל, רוח של תפילה, ואנחנו ביחד. אנחנו נעשה תפילה, אנחנו נעשה הלל. אז אני מציע לכל אחד ואחד לשבת במקום שנוח בו, וספה, בסלון, במטווח, איפה שאתם רוצים באמת לשבת. אז להביא את המשפחה ויחד, להביא את התנכים איתכם. יש לנו היום מתכונת מאוד מיוחד, אנחנו נעלל ביחד דרך המסך את האדון, את האדון האדוננו. אז אנחנו נשמע מסר קצר מהרגיל, הוואר הוא יביא את דבר אלוהים. ואחרי זה אנחנו נבקש מכל הילדים להיות מוכנים לפי ההנחיות שקיבלתם דרך המורים במורות שלכם, כדי להתחבר ביחד דרך אפליקציה זום. אז אנחנו מודים לאדון באמת על כל הכלים האלה שהוא נותן לנו, כל הטכנולוגיה שהוא נותן לנו, ושאנחנו עדיין יכולים להיות כאן בקשר. מתפללים בשבילכם, מעודדים אתכם להמשיך קדימה, ואנחנו איתכם. אז יכולים גם להיות בקשר, מוזמנים להיות בקשר דרך רשת וואטסאפ, מי שלא נמצא שם, להזכיר לכם שכן אפשר לצרף אתכם כדי לשמוע את כל ההודעות, ואת מה שאנחנו הולכים לעשות כאן חיות שבועית ותפילות למען את מה שקורה היום במצב העולמית, לא רק בארץ, במצב העולמית. מתפללים שוב בשבילכם שהאדום יברך אותנו בשבת הזאת, שייתן גם לנו שבוע טוב ומבורך, אבל אנחנו עכשיו מזמינים אתכם להלל את האדוננו ביחד. בואו נעשה את זה ביחד, ברוח ובאמת איפה שאתם נמצאים, תתכוננו שאדום, האדום הוא איתנו. נתפלל, ואז ניתן לצוות העלל שבאמת יעלו על הבמה, כמו שאתם תראו עוד מעט, ואז אנחנו נעלל ביחד. אבל אנחנו מודים לך באמת על יום המבורך הזה שאתה נותן לנו, יום המיוחד הזה שאתה נותן לנו. ברכנה את כל אחד ואחד בבית שלו, במשפחה שלו. אז אדום, אתה עם כל אחד ואחד. אנחנו מודים לך על הזמן הזה המיוחד, בשם ישוע המשיח, אמן. שאדום באמת יברך אותנו, שיברך אתכם. בוקר טוב לכולם, אנחנו ממש שמחים להיות איתכם הבוקר, ולמרות שאנחנו לא באותו מקום, אפשר להלל את האדון ביחד, ואנחנו מזמינים אתכם להצטרף איתנו לשיר לאדוני. ושיר ראשון, הללו את האדוני, מוכר לכם, בואו תשירו איתנו. Hallelujah, et Adonai, kodoi, shalom, kolam.
אז בוקר טוב לכולם, שבת שלום. האביב מתחיל היום, השבת הזאת, ותודה לאל, יש עונה חדשה, יותר חמה, וגם אנחנו מתחילים במצב חדש בארץ שלנו ובקהילה שלנו, ומנסים לעשות מערכת ושיטה חדשה, איך לשמור על האחדות של הקהילה בזמן הזה, איך נוכל להתאסף וירטואלית אפילו, אם כן, כדי שנוכל להיות כקהילה כמה שאפשר ביחד בזמנים של האסיפות שלנו. אז שבת שלום ושיהיה לנו יום טוב. אני רוצה להקריא ולספר ממה שישוע אמר לתלמידים שלו בזמן קשה. בואו נקרא מיוחנן פרק 4, פרק 14, פסוקים 23 עד 29. זה השלום של ישוע בזמנים קשים, במצוקה. אז בואו נקרא. השיב לאחד מתלמידים שלו, ישוע, מי שאוהב אותי ישמור את דברי, ואבי יאהב אותו, גם נבוא אליו ונשכון אצלו. מי שאינו אוהב אותי אינו שומר את דברי, והדבר אשר אתם שומעים אינו שלי, כי אם של האב אשר שלחני. את אלי דיברתי עליכם בעודי עמכם, אבל המנחם, רוח הקודש, שהאב ישלח לכם בשמי, הוא ילמד אתכם הכל ויזכיר לכם כל מה שאני אמרתי לכם. שלום אני משאיר לכם, את שלומי אני נותן לכם. לא כדרך שהעולם נותן, אני נותן לכם. אל נא יחת לבבכם, ועל יראה, שמעתם שאמרתי לכם, אני הולך ואבוא עליכם. אם אתם אוהבים אותי, אזי תשמחו שאני הולך אל האב, כי האב גדול ממני. כעת אמרתי לכם, בטרם יתרחש הדבר, כדי שתאמינו כאשר הוא יתרחש. אז אבא, אנחנו רוצים לשמוע דיריך דרך בנך ישוע ודרך רוח הקודש. עזור לנו אדון ותודה רבה על המנחם. בשם ישוע, אמן. אז אחים ואחיות, עכשיו כיחידים, כבודדים, כעם, עם ישראל, כגוף המשיח, כתושבי העולם, אנחנו חווים משהו שאי פעם בדורנו חווינו. אף אחד מאיתנו לא חווה מה שאנחנו חווים עכשיו בעולם היום. זה גם כולל אותנו שביחס ברית חדשה עם האב, אלוהים האב, דרך האמונה שלנו בישוע המשיח. אנחנו לא פטורים ולא מחוסנים מלחלות או אפילו מלמות מהווירוס הקורונה. אבל נוכל כל אחד מאיתנו לקחת אחריות אישית על ההיגיינה אישית, על לשמוע ולהיכנע להוראות ופקודות מהממשלה ומהלשכת הבריאות. זה יצמצם ויקטין את הסיכון לעצמנו וגם לסכן, להקטין את הסיכון מאיתנו לאחרים או מאיתנו אלינו. אנחנו רוצים להיות עדות טובה גם לעולם, גם לסביבה שלנו, שאנחנו גם נקנעים לחוקים ואנחנו שומרי חוק, כמה שזה לא נוגד בדבר אלוהים אלינו. כל ההוראות עכשיו זה לא מכוונות אלינו כמאמינים, זה ניתן לכל אחד בארץ, כל אחד בעולם. אנחנו חייבים להיכנע לממשלות האזרחיות כמו לשמוע לאדון. הוא נותן לנו לעשות זה. אז ישוע כאן היה מדבר לתלמידים הקרובים שלו, באותו לילה שהוא הוסגר. זה מזכיר לנו שאנחנו ניקח את סעודת האדון ביחד. באותו לילה שהוא הוסגר, הוא נתן להם את הסעודה האחרונה שאנחנו עושים כל חודש כאן כקהילה, לזכור אותו עד שיבוא. והוא אמר זה לדעת מה עומד לפניו. הוא ידע מה יבוא אליו. הוא היה בשלום עם אבא שלו שבשמיים. וגם הוא רצה לתת לתלמידים שלו
אז והיום, השלום שהיה לו לתת לנו, כי אנחנו נוכל להירגע, לנוח בו בזמנים קשים. בזמן של מצוקה, גם לגוף וגם לנפשנו. כמו המצב היום בעולם. יש אנשים שכן דואגים בצדק, ואנחנו לא גם פטורים מזה. אנחנו עוברים משהו עכשיו שקשוב לנו להבין, זה לא מהאויב. כי אם זה מהאדון ישוע המשיח, הריבון. זה חשוב לנו כשאנחנו נתפלל, כשאנחנו נתמיד באמונה, כשאנחנו נדרוש את פניו אלוהים לדעת רצונו ומה המטרות שלו. אנחנו רוצים להתיישר עם רצון האלוהים ועם המטרות שלו. ובזמן הזה זה מעניין מאוד איך אלוהים השתמש בווירוס קטן שבלתי נראה, להפיל, להשפיל, להביא כל אחד, כל אדם, עשירים ועניים, גדולים וקטנים, מפורסמים ובלי שם. הוא נותן הכל כדי להבין הם לא בשליטה. וכל אחד יכול לקחת דין וחשבון על החיים שלהם, על צורת החיים שלהם, כי אלוהים הוא וישוע בעצם הוא השופט לכל. אנחנו קיבלנו הזדמנות להתקרב לאדוננו בזמן הזה, עם היחס האישי שלנו איתו, אנחנו נוכל ללמוד להשתחוות לו בכל מצב, גם שאנחנו לבד, לא רק אם אנחנו בקהל, לא אם אנחנו במאות אנשים או מבודדים בבית. אנחנו נוכל לדעת, ללמוד, להשתחוות לו, לתת לו כבוד, אפילו קורבן, זבח תודה, זבח הלל. שאנחנו בזמנים קשים, גם כן מודים לו, מהללים אותו, משבחים את שמו, ולא רק בזמנים הקלים והטובים. כולנו צריכים לדעת האב והבן ישוע המשיח שנשלח מן האב. זה מה שישוע אומר לנו, זה חיי נצח, לדעת אותו. אלוהים הוא אהבה, אלוהים הוא רב חסד, אבל אנחנו גם יודעים הוא אש אוכלת, הוא קדוש, הוא צדיק, הוא רוצה שאנחנו כמאמינים בו, כמשפחה שלו, שאנחנו קדושים כי הוא קדוש. כל אחד צריך, גם בעולם שלא יודעים אותו, צריך לדעת האב והבן מיהו האלוהים הזה, מיהו המושיע שלנו. ואם אנחנו מאמינים אחרים, אם אנחנו לבד, אם אנחנו בבידוד, לדעת אותו, הוא לא יעזוב אותנו. זה חשוב שאנחנו בבידוד מבינים אלוהים איתנו, ישוע איתנו, וכקודש איתנו. ישוע אמר לאלה שאוהבים אותו, אלה שנולדו מחדש, הוא והאב ורוח הקודש שוכן בנו. אנחנו לא אלוהים, תודה לאל יש רק אחד, אבל אנחנו קיבלנו את הטבע שלו, אנחנו קיבלנו, אנחנו במשפחה שלו, ברוח הקודש, אנחנו שייכים לישוע. הוא שלנו ואנחנו שלו. וישוע אומר לנו, אם אנחנו אוהבים אותו, נשמור את דברו. האם אנחנו יודעים מהו דברו? לזה אנחנו עודדים כל אחד לקרוא דבר אלוהים. אחרת לא נדע או לא נזכור מה דברו. אבל הוא נתן לנו רוח הקודש ללמד אותנו וגם להזכיר לנו את מה שהוא אמר. וזה עוזר לנו גם בזמן מצוקה. אפילו אולי לא יהיה לנו תנ"ך, לא יהיה לנו ברית החדשה, אבל בתוכנו דבר אלוהים גם שוכן, ורוח הקודש עוזר לנו לזכור. מה שכן בטוח שכן דברו, הוא אומר מצוותיו, זה לאהוב. לאהוב אותו על כל, על כולם. לאהוב את האחים כמו שהוא אוהב אותנו. לאהוב רעינו כמונו. לאהוב את האויבים שלנו. Okay. זה דברו. איך נעשה כל זה?
זה חלק, זה, זה, זה גם הזדמנות לנו לבדוק עצמנו אם כן אנחנו יודעים את זה ועושים את זה כמה שאפשר לנו לעשות. אבל להבין, זה אופי האלוהים, זה הקריאה שלו אלינו כדי להיות יותר כמו הוא. אנחנו גם להיפרד מהעולם הזה שמתנגד לו, שמתקומם נגדו, והאופי שלו, והתוכנית שלו. עלינו להיפרד מהעולם שבדרך כלל עושים דברים שלא תמיד רוח הקודש אוהב, אבל אולי אנחנו כן אוהבים יותר מדי. אנחנו להגיד לאחרים, לספר את שם ישוע המשיח לאלה שלא יודעים אותו, כדי שהם גם כן יוכלו לחזור בתשובה ולקבל את שיחת החטאים והרוח הקודש וחיי נצח, כמו שאנחנו קיבלנו בחסד. לא הרווחנו, לא היינו אנשים טובים, אנחנו קיבלנו בחסד שיחת החטאים על פי סליבתו ותקומתו של ישוע בן האלוהים. והבשורה היא הכוח האלוהים להושיע כל אדם, לא משנה מאיזה עם, מאיזה לאום, מאיזה אומה, מאיזה צוות, שבט או מאיזה צבע. אנחנו חייבים לתת לאחרים מה שקיבלנו כדי שיוכלו להיוושע. הרוח הקודש שוכן בנו, כמו שאמרתי, לזכור וגם ללמד אותנו מה ישוע אומר לנו. ישוע בא עם דברי האב, ורוח הקודש מזכיר לנו דברי ישוע. אז זאת אומרת, כל מה שאנחנו שומעים מאלוהים זה דברו, זה מה שהוא אומר לנו, מהאב, מהבן ומהרוח הקודש. המילים האלה, הדברים האלה, זה אוכל שלנו, זה לחם שלנו, כדי לחיות בהם. כמו שישוע אמר, לבן אדם לא לחיות מלחם טבעי אחד, טבעי בלבד, אלא מכל שיוצא מפי אדוני. וככה אנחנו נחיה וככה נבגר בבריאות תקינה, רוחנית, וגם עוזר לנו פיזית איך לחיות. ישוע אומר לנו, הוא נותן לנו שלום שלו, לא השלום שהעולם רוצה לתת לנו. העולם עכשיו, בצדק, ביראה, בדאגה לא ראויה, הם בצדק מוטרדים ומפחדים. אבל זה בדיוק מה שישוע אומר לנו לא להיות. הוא רוצה שאנחנו נהיה בשלום שלו. אז בואו נתקרב אליו והוא יתקרב אלינו. המשיח יודע הכל שיבוא. הוא אמר לנו מראש, כדי שכן יבוא, אנחנו נדע שהוא אמר לנו את האמת. והוא אומר לנו, אם אנחנו אוהבים אותו, נזכור אותו, וגם נזכור את מה שהוא אומר, ולדעת הוא אוהב אותנו, כי הוא אמר לנו מראש. אולי זה כן הפתעה, שהווירוס הקטן הזה גורם כל כך השפעות חזקות לכל תחום האנושות, בכל העולם, וכמה מהר הוא מתפשט בכל מקום בעולם. לא זה הפתעה, אבל שדברים כאלה יבואו, לא חייבת להיות הפתעה. כי ישוע אומר לנו מראש, דברים כאלה יותר קשה מאלה יבוא על העולם לפני שהוא חוזר. אנחנו רוצים לדרוש את פניו ולא להתמקד באויב, לא בווירוס ואפילו לא בשטן. השטן לא יכול לעשות שום דבר בלי רשות מהאדון שלו גם כן, הוא ישוע המשיח בן האלוהים. אנחנו לא רוצים להאשים את האויב, לא רוצים להגיד לאויב להפסיק את הווירוס הזה, לא, אנחנו פונים לאלוהים, לבקש ממנו את הרחמים, לבקש ממנו את ההקלה על המצב ולקבל התוצאות שלו. עלינו לדעת מה רצונו, מה הוא רוצה. בואו נשאל אותו כבנים שלו, ככהנים שלו, כולנו כהנים במשיח. מה אתה רוצה שאנחנו נדע מהדבר הזה?
איך זה, מה אתה מדבר אלי ומה אתה מדבר אלינו. לאלוהים יש תוכנית, לאלוהים יש מטרה בתוכנית שלו. אנחנו רוצים להתיישר לתוכניתו ולמטרות שלו. וכתמיד התפילה האחרונה בכל כתבי הקודש הוא בונה אדון ישוע. זה תקוותנו שהוא יחזור ועם התחיית המתים, הצדיקים והקמת מלכות צדק של אלוהים אלוהינו. אז אנחנו כאן בשבילכם, אנחנו רוצים לברך אתכם כל אחד, תהיה בקשר איתנו, הסכנים, אדוארדו, אלברט, אני, עם אחרים, חברים, אחים, בכל שפה של נוח, איכשהו, אבל תהיו בקשר כל אחד עם זה, תהיו דואגים על החלשים בינינו, על הבודדים בינינו, שאין להם משפחה, או לא מרגישים טוב, כל אחד עודד זה את זה באהבה, כי אנחנו אחים ואחיות. אז שאדון יברך כולם, ו... אני רוצה רק להזכיר לכם, השעון קיץ מתחיל גם כן בלילה יום חמישי ובבוקר יום שישי בשבוע הבא. אז כל אחד, בואו נעמוד ביחד, בואו נודה לאלוהים, נהלל אותו, ועד שיבוא הזמן שנוכל להתאסף פיזית, אנחנו מנסים לעשות משהו כזה היום, ומקווים שאדון יברך את זה לכולנו. אז שלום לכם ותודה לאל. אמן. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. חסד האדון ישוע המשיח, באהבת אלוהים והתחברות ברוח הקודש עם כולכם. אמן.
מברכים אתכם ויודעים שאדוני איתכם כמו שהוא איתנו עכשיו בכל מקום שנלך, בכל בית. אז אנחנו מברכים אתכם ואומרים, תשמעו על הקשר, ועכשיו ממש כדאי שכל הילדים תתכוננו, כי עכשיו צריכים להתחבר לכיתות דרך זום, ואנחנו פשוט נשמור על הקשר בינינו. אוהבים אתכם, בשם ישוע, להתראות.